ראש ענף תכנון בהקמת ארכיאולוגיה. מיקרופון? כן. אז שמי אנה הראל, אני ראש ענף תכנון בהקמת ארכיאולוגיה. אני קצת מתרגשת ממעמד, אני רוצה לברך על סיום שלב שני של עבודות הפיתוח שנעשו באתר, אבל נחזור קצת קודם לכן. בשנת 2022 הוחלט להנגיש את הפוליגון האתר לפיתוח ולהפוך אותו בעצם לאתר קולט קהל. ובעצם בשנת 2022 נכנסנו לעבודות ראשונות של פיתוח ושימור באתר, שהם כללו עבודות ניקיון ושימור ראשוני. ובדיוק לפני שנה, באוגוסט 2023, החלטנו להמשיך בעבודות שימור ותחזוקה באתר ארכיאולוגי. העבודות כללו ניקיון כללי של האתר, חפירה ארכיאולוגית מלווה שימור, ניקיון והסדרה של שבילי הליכה בתוך האתר, בניית טרסות חקלאיות, קירוי של מבנה התכנסות ועוד. עיקרון התכנוני שמלווה אותנו לאורך הפרויקט זה קודם כל הנגישות. חשוב לנו להפוך את האתר לנגיש לבעלי מגבלויות, מתקיימות פה פעילויות לנוער בעל מגבלויות. אז קודם כל כמה שיותר נקודות להנגיש את זה. גם תאורה, לאפשר לאתר להיות פעיל בשעות הערב, וגם לפתח נקודות עניין באתר. לכן אני אתמקד בשלב הבא שאנחנו מתכננים כחזון להמשך הפיתוח באתר. 4 נקודות עניין. כמובן שנוכל להמשיך לפתח את זה אחרי הסרת המבנים מחוץ לפוליגון האתר ובתוכה לו. אנחנו מדברים על בנייה של מרכז ההתכנסות, הסדרה של האמפי לכנסים ואירועים, ובנייה מחדש של שחזור לבית 4 מרחבי. אז בעצם ככה ייראה מרכז ההתכנסות. אני ממליצה במקום 4 מדרגות שקיימות כרגע באתר לאמפי, ממש להשתמש בפני שטח, במורד של השטח, לשם בניית אמפי חדש לכנסים ואירועים. וזה מקום לשחזור של בית 4 מרחבי בהמשך לשורת המבנים שיש לנו באתר ארכיאולוגי. אחד האתגרים הגדולים באתר ארכיאולוגי זה הנגשה. כפי שראיתם בטח בסיור באתר, יש הפרשי גובה מאוד גדולים באתר, ופני שטח לא מאפשרים להנגיש לכיסא גלגלים את כל השבילים. לכן אני מציעה להשתמש במורכבות כיתרון, ולקחת, בעצם לחבר בגשר אחד גדול בין מרכז ההתכנסות לבין שחזור של בית 4 מרחבי, וזה בעצם יאפשר לנו תצפית מרהיבה מצד אחד לכיוון האתר, ומצד שני תצפית לכיוון מרכז ההתכנסות. שהגשר יהיה נגיש לחלוטין, ובעצם זה יאפשר לנו חיבור של ממש בין שחזור לבין הנגשה, בין עתיק לבין חדש. תודה רבה. ועכשיו אני רוצה להראות לכם סרטון קצר. רק כדי להבין, אנחנו שבוע שעבר הגשתי את זה גם למשרד התיירות, אנחנו מדברים ללכת למעשה בגובה של צברות העצים. נכון. בחלקים מסוימים. זה צריך להיות כאילו וואו. אנחנו ערב יום כיפור ראינו את הגשר התלוי על גיא בן הינום. זה גשר בגובה של 3 מטרים. פה הרעיון שלנו ליצור איזשהו משהו שבן אדם יכול ללכת עם הילדים והעגלות, ולמעשה לטייל בגובה העצים, ולמעשה לראות את כל האתר מלמעלה כאילו מרחף, ותכנון מדהים, אנא. תודה רבה. אני רוצה להראות רק, תודה. אם אפשר, אני רוצה להראות סרטון קצר של 3 דקות, שבעצם ממחיש את החזון. תודה. Thank you.
ואיזה וחד חלום. אז אמרתי, אם היה לי את זה בהדמיה למשרד תיירות, נראה לי הייתי סוגר איתם עסקה באותו יום. אנחנו נפרסם את זה כמובן לכולם, זה החלום. ככה בונים חלום. אנחנו מתחילים מצילום אוויר שאנחנו לא מזהים קירות, ואחרי חודש אנחנו עם אבנר מפנים 30 או 40 מסעיות של גזם, שתבינו את הכמויות שפינינו משם החומר, וזה החלום. וכן אני רואה חתונות על הגג, וכן אני רואה אנשים עושים הופעות, וכן אני רואה ילדים משחקים ונהנים ובהצעות ניסויים, וקחו את זה לאיזה מקום שאתם רוצים, זה החלום, ככה אנחנו צריכים לעבוד. אז ישר כוח ענק עכשיו, זה סושי, חומוס אליהו, הבנתי? אז שיהיה לנו רק דברים טובים ואני מתנצל. ישר כוח. ביי.